הבת שלנו נחשפה ל6 חולים מאומתים בכיתה שלה. מה אתה אומר על התור הזה? כמה זמן אתם מחכים כבר? זה כבר שעתיים. לא, 10:30 הגענו. עוד 10 דקות, שעתיים. אני לא מבין למה הם עושים רק מקום אחד. למה הם לא עושים עוד מקומות? בדרייבין שהיה פעם בסינמה סיטי, אז התל אביב, הם היו הולכים לשם. בתל אביב יש רק בכיכר רבין. קלנו לעמוד בתור בערך ב8 בבוקר, אפילו קצת לפני, עכשיו 12:20, ואנחנו להערכתי עוד 30-40 דקות בספק. מאוד מתסכל, הילדה כבר מאבדת סבלנות, אני כבר מאבדת סבלנות, זה 1.5 שעות שאנחנו כבר בתור, זה מטורף. כמה זמן אתם מחכים? בדיוק אני אגיד לך, 1.5 שעות. יש לכם עוד זמן, אני רואה. יש לנו עוד 1.5 שעות לפנינו. כמה זה מתסכל? מ1 עד 10? 100. מה היית עושה אחרת? פותח עוד מתחמים, מי שמחוסן מוותר לו על הבדיקות, מנגיש את זה יותר, לבוא מרמת גן לפתח תקווה, קצת נראה לי מוגזם, מי שאין לו רכב, מה עליו לעשות בחג.